So, if you can say your name, where you're from, and... From as what? Canada or Palestine? My name is Hawazin Mary. I born and raised in Damascus, Syria. I'm originally a Palestinian refugee to Syria. I'm Canadian citizen today. This is today in a Google map. Here is the place somewhere here, and this is the house. אמא של הוואזן ברחה ב-1948 מצפת לצור שבלבנון בעקבות הנכבה. מצור היא המשיכה לדמשק, שם הקימה משפחה עם פליט פלסטיני מטבריה. הוואזן נולדה בדמשק, וב-2011 הפכה בעצמה לפליטה כפולה כשנאלצה לברוח עם משפחתה לקנדה בעקבות מלחמת האזרחים שפרצה בסוריה. I'm a Palestinian refugee in Syria. I am not a Syrian citizen. I don't want to drop my right of return to Palestine. I would love to buy a place here, a small place for my retirement, myself and my husband. You know, Canada is so cold. We were always thinking of, let's retire in some, you know, warm place. I think this is the right place for me. שמי עלי אל-אזהרי. אני יליד הנכבה. אני יליד הכפר ההרוס. صفوريه فليت فلسطيني بارصو مولاتو كيوم اني متكرر بيافو من زي 20 و 1 سنين جوجل مابس يقول اخذت اتانو لشتت بمكومات بلتي نجيشين כמו سوريا ولبنان אבל אני יוצאת לשתת ביפו שנמצאת רק 15 דקות נסיעת אופניים ממני ומסתכלת במפה שמספרת את העבר ויכולה להציע את העתיד. שאלתי את אלי ותושבותי יפו-יפה לקראת יום הנכבה, האם לדעתן שיבת העם הפלסטיני היא דבר אפשרי? וואי, את יודעת, לפני 48 היו כמעט מעל 120-130 אלף תושבים ביפו. אם הם נשארו, הייתה יפו מטרופולין של כמה ערים גדולות מסביב. אני מאמינה שיש מקום לכולנו פה. יהיה צפוף, אבל יהיה נחמד יותר. להאמין שאף אחד לא זורק את השני לים, זה גם מוריד את הלחץ של שנינו, בכך שאנחנו, אין מה לעשות, אנחנו, זה הייעוד שלנו. אני נולדתי אחורייך, מעבר לקיר, זה הבית של ההורים שלי. כאן הייתה הילדות שלי, ממש על חוף הים. אני מדבר עם מדינה אחת דמוקרטית חילונית. כל מי שחי פה צריך לחיות ביחד. אני הבנתי שבעצם תל אביב היא שכונה של יפו. אום אל גריב, אם כל זר. יפו במהות שלה עיר כל כך עתיקה, כל כך קוסמופוליטית, שמזמינה את כולם להיות בה. גם עתיד טוב יותר, הוא לא מנתק כאילו מהשורשים שלו. כן מדמיין שכלל האנשים שחיים ביפו ובאותו רגע, הם יודעים שהם חיים במקום שכל אחד יכול להגיד, וואו, כאילו זאת המולדת שלי, זה המקום שלי. יש מקום ליהודיות ויהודים בתמונת שיבה של העם הפלסטיני לפלסטין? שאלה קשה, אני לא יודעת. שם שמאלה אני גרה, וזו נהיית פלורנטין. וזה, כאילו, פנימה זה יפה וכל הכניסה. ופה זה כזה אזור מאוד כזה של הילדות שלי. היום אני רואה את יפה פשוט אחרת. מתייחסת אליה אחרת, הרבה פחות שלי, לא שלי בכלל. איך את מדמיינת שיבה? הרבה מאוד אנשים שיחזרו, ואנשים שיחיו ביחד, ומשפחות שיתאחדו מחדש, והרבה מאוד הכרה בעיקר במרחב. אז אני ארגיש גם שאני אולי יכולה להיות כאן. איך נראית יפה שיש בה הכרה במרחב? להתחיל קודם כל בהכרה בזכות השיבה. איך נראית הכרה בפועל? אני מכיר בזכותו של כל פלסטיני על המימוש. קודם תהיה הצהרת כוונות. יפו יכולה, יש לי תמונה בראש. יהודים ופלסטינים חיו במרקם אחד, בשותפות אמיתית. אני מתנגד לתיקון עוול על ידי יצירת עוול אחר. אז מצד אחד אנחנו ממש על ההריסות של מנשיה, אבל גם מצד שני אנחנו פשוט במנשיה. אפשר לראות פה, כלומר, הבניין המקורי, שהוא בניין פלסטיני.
אם וכאשר יחזרו לכאן הפליטים של מנשיה, הם יגורו בשכנות עם ה-perpetrators. אני מדמיינת בעיני רוחי את הבניין הזה בתור מרכז קהילתי של איחוי וריפוי ותיקון. שם מתחיל כנראה התהליך האוטופי, או לא אוטופי, שם מתחיל הפתרון. איך אנחנו רואים ביחד את המקום הזה? איך אנחנו נבנה את הסיפור החדש? פלסטינים ויהודים? פלסטינים ויהודים, כן. את שומעת את השלווה, את הזה, את הציפורים? את האמת, בא לי, בעולם אוטופי, לצאת להפגנה למען עץ ולהתעסק בדברים הנכונים, לא במה שאנחנו מתעסקות באקטיביזם שלנו.